ברוכים. תלכו ואביה, באוזן זה פוגע, צחוקים שירים זה קורע, בכל שבוע, בדור באוזניים, תמיד באווירה. זה הזמן לפתוח את הלב ואת הנשמה. יאללה, בואו נתחיל. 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 בואו נתחיל. בואו נתחיל. בואו נתחיל. תלכו ואוויה, באוזן זה פוגע, זה פוגע, עם שירים זה קורה, בכל שבוע, תדור באוזניים, תמיד צריך, כשאומרים בכל שבוע צריך לעשות כוכבית קטנה, שאם יש נגיד איראן וכאלה, שזה לא קורה כל שבוע. זה באותיות הקטנות. אנחנו נתקן אותם. מוכן? תלכו לטי לטי לה לטי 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 לה לטי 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 לה לטי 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 לה. אתה מבסוט מהשיר שדפקת לכולנו את המוח? אנשים באים אליי ברחוב אחי עם לטי לטי לטי, קוראים לי לטי, לא קוראים לי לטי. שלום לכולם, שלום לכולם, שלום שלום, שלום לכולם. אחרי שכל הטירוף של האיראן וקצת נרגע וחזרנו אלינו ואליכם בפודקאסט סטורי של שי בניטה. אני פה טלקו עם אביה, אביה. תן לי גילסה סובר. זה מכונה שלא עשה שום דבר. לא כזה, מה היה לו כזה? נכון, אני לא זוכר איך הוא עושה את זה. אני לא יכול לעשות כי יש לי צרבת. אני כבר בגיל שיש לי צרב. מה זה בגיל? אני נולדתי עם צרבת. גם אני. אתה יודע שרצו לקרוא לי צרבת? טלקו צרבת? לא הייתי אמור להיות אישה. נכון. אז רצו לקרוא לי צרבת. טוב מאוד. תן לי אסף השטר. אז מה קורה? ובכן, הבט. כן. ראית שאני עברתי לישיבה של רצינים? מישיבה של השנתי בפרק הקודם, עברתי לישיבה של רצינים. צריך לייצג עכשיו רצינות. איפה הכובע? הכובע בבית שלו. אתה יודע למה? כובע? יפה! הרסת את הפאנץ'! 2 נקודות לי! לא חשוב, לא חשוב, לא חשוב. מה קורה? הכל בסדר, מה איתך ידידי? לא, רגע, שי, מה קורה? לא מוכן, רגע, הנה, אני בסדר, הכל טוב, איך אתם? אני תפקידי לתפוס אותך לא מוכן. מכיר את השיר של שלמה ארצי? תפקידי לתפוס אותך לנגב לא לך את ה... כן. אני דווקא רוצה להתעכב על מה שאביתר אמר עכשיו. ידידי, ממתי כאילו מדברים בידידי, ידידי? מה זה ידידי? ידידי זה ידידי. אתה לא מכיר ידידי? ידידי. מסכן שי, על מי הוא נפל, אה? כן. פוסט קסטורי. הלך. גמרנו אותו. יש לי בעיה בקוקפיט, אני כל הזמן רוצה, שאני רוצה להמריא ולנחות, יש לי בעיה איתכם, זה... למה? בעיה, תשמע, כי המטוס מטלטל, אתה מבין, אתם לא צפויים. כן, נכון? אנחנו לא צפויים, אנחנו בעצמנו לא צפויים. ידידי, הידד. סתם אותי להגיד. לא, הבאת פה עם פנינים, רגע. פנינות. לא חשוב. לא חשוב. מה אתה אומר, שי? אני אומר, בוא נחזור למילים שהיו פעם. מה אביתר אמר, ידידי, מה עוד היה לנו? ברנש. הידד. ברנש. פושטק. ברנש. היה פרחח. פרחח. היי, פרחח. היי, ברנש זה היה, דרך אגב. מהעיתון של נאור ציון. נכון. היי, ברנש. שלקה בספורט. רגע, הפענו לשי. לא, אני חושב, מה עוד היה פעם? הודיה? הודיה. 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 מה אתם חושבים על זמרת הודיה?
גם אני ככה חושב. אני לא מצליח להבין שום זה דבר. אומר הרבה אבל. אבל וואלה, זה אומר הרבה מה שהוא אמר. נכון, זה שיר שלם שלה, לא, אבל סתם, לא נעביר ביקורת, כל אחד ואומנותו, מה שנקרא, יחיה, בדיוק. אני חושב שזה באמת, כל הכבוד, בסוף כל הכבוד לאנשים שמצליחים בדרך שלהם. זה לא קל, לא קשה. יחיה האוטוטיון. יחיה האוטוטיון. ואתה צוחק ולא יודע מה זה אוטוטיון. אני יודע, זה זה שעושה את הבאלה. טיון. שאתה שר חרא ועושים את זה תשיר חרא. יופי. תלכו והאוויר באוזן זה פוגע שרתי שירים המלחין של השיר והכותב של המילים לא יודע את המילים בפני עצמם. יש לנו פה סקוף. כתבתי את זה ב5 דקות. רגע, בואו נציג את AI Music, שוב, הערוץ המדופלם, שימו לב, הערוץ המדופלם הטוב והמצליח כעת ברשת, לא באמת, באמת בלי עין הרע ובלי AI הרע, אבל באמת, באמת, ממש עמוד ששווה לצפות בו הרבה AI. בן אדם מאוד מאוד מוכשר, אני עוקב אחריו. צפוי לו גדולות. אני עוקב אחריו. גם אני. מוכשר. מה אתה אומר? גם שי הוא מוכשר, הוא גם מתעסק בזה. נו די, תמשיך. שי עושה גם AI. אני אשאיר אתכם לבד. לא, אני כל הזמן משגע את אביתר בקטע הזה של הבינה מלאכותית. אבי, איך עושים את זה? גאון AI. ובינתיים הוא עוקף אותי, עושה דברים יותר מעניינים. בסדר, אתה יודע, זה כמו מסי ורונלדו, זה תמיד, אתה יודע, היריבות כאילו במרכאות, יריבות טובה. פוליטית. אתה יודע, אביתר מרוקאי, אז אביתר, היי. היי מיוזיק. הבדיחות המרוקאיות תמיד לוקח לי רגע להבין, אתה יודע, שייקי? בגלל שאני לא מרוקאי. כולם חושבים שאני מרוקאי תמיד. אני חושב שאני רוסי, נו אז מה? אבל אני סנאיו. ומה אתה? אני מרקנה. אתה מרקנה! בברזיל! תגיד לי, אביתרי, רגע עם רגע של הצחוקים, לא באמת, איך קורה, איך הולך עם ה-AI? האמת ש... וואו, איזו רצינות, איזה אוויר. זה כמו ההוא במוואל של השיר של הפתיח, כמה אוויר לקחת נשמה. ואז החללית התפצלה לשניים. יצא ממנה אור חזק. של עב"מים, ומלא קרן לייזרים. אני אחזיר אותך, שוב, אני אחזיר אותך אלינו, ותספר לנו איך הולך עם ה-AI, זה מעניין אותי באמת. האמת שעשיתי סרטון בתחילת המלחמה, שצוחק על התקשורת. שהם כאילו לא רוצים להגיד את המיקום והם אומרים את המיקום, נגיד, שנגיד עשיתי, אני נמצאת פה ברחוב רוטשילד 1, מקום שאסור לי להגיד. נכון, ואז מראים את הסרטון וזה כאילו תפס, כי אנשים חושבים שזה אמיתי. ואז עשיתי זה אבל בא ממקום אירוני או ממקום ביקורתי? כאילו, זה בעצם אותו דבר, מאיזה מקום זה נעשה? סתם מעניין אותי לדעת. האמת שזה בא כי זה... רק האמת. שזה בא מקטע שהם כאילו כל הזמן אומרים אסור זה, ובעצם תמיד הם בסוף מספרים. אז אבסורד, כאילו אירוני כזה. כן, יש כזה אירוניק, אתה מכיר אירוניק? סליחה. האירוניק, הוא מנקל לך את הבית. נראה לי שאנחנו, מבחינת הריכוז של קשב וריכוז, בארץ אנחנו הכי כאילו, באמת, אנחנו לא נצליח להשלים את זה. אתה יודע מה, בוא נעשה לו איזה בוחן פתע ב-AI, מה אתה אומר? אני מת לעשות את זה. אני אומר אני עכשיו יכול לקחת את אביה, כן? לקחת אותו ולקחת דגימה מהזמר יורם גאון, אוקיי. ולהלביש אותו על אביתר. מה אתה אומר? לא, רגע, תסביר, רגע, יש לי בעיות קשב ריכוז, כמו שאמר. אני אסביר לך. את יורם גאון אתה מכיר. גאון. נכון, את השירה שלו אתה מכיר. לגמרי. יפה. אז אני יכול לגרום לאביתר עכשיו לשיר כמו יורם גאון. בלייב או ב-AI? כן, אבל צריך אותך, טלקו, כאילו קצת עזרה של ניגון שלך עם הגיטרה. באמת? כן. בוא ננסה. יאללה, ננסה, רגע, שנייה. איזה סולם לעשות לו את זה? לה מינור טוב? תן לי את זה בלה מיפה. כזה? כזה למפעל. למפעל, כן. רדיאז, אתה מכיר רדיאז מהעץ? עכשיו רגע, אני עכשיו עושה לו ג'נרייט. יש לי בדיחות של מבוגר. רגע. אני מבוגר, בוא, אם להיות כנה. אתה מרגיש משהו בגוף? כן או כנה? איך אומרים? כן או כנה? משהו בגוף שלך עכשיו? בגיף, אתה מרגיש בגיף? בגיף? אביה, אתה מרגיש משהו? אני מרגיש. זה עולה לך? זה בא לך? זה נהיה משתלט על השגר. רק עשו חצי יום שהחזה מתו, הייתי או מתו, כל הכבוד, כולם היו יודעים מה זאת אומרת. למי, יש יותר כבוד, כולם היו יודעים מה זאת אומרת. למי, תמיד למי, יש היום יותר כבוד.
ראיתם מה זה? בואנה, תשמע, אתה, זה לא AI, זה רגע. שי. איפה אביתר? הוא לא, ממשיך. עכשיו זה מה שאתה מבין, זהו, יש באג במערכת. באג גדול. נותנים לבינה אצבע או רוצה את כל היד, אתה מבין? מלא בדיחות שקרש שם, רגע, אני לא עומד בקצב של הריכוז. בקיצור. אפשר לבנות לך נגריה, לא? כן, וואלה, נראה שזוף, תראה רגע אותי, שייקה. נראה שזוף. תראה את אביתרי לידי, שים את היד לידי. וואי, איזה אדום אני. שים את היד לידי. איזה אדום. איזה אדום. אביתרי, אתה קצת איזה אדום. קווץ' מכוח וידאו. טוב, חוזרים לנושא המרכזי שלנו. אז כמו שאמרת, אתה ייצרת סרטון בתחילת המלחמה, לא רק בתחילת המלחמה, אתה בעצם מייצר הרבה סרטונים. כן, אבל זה כאילו משהו שנתן את ה... ספתח. אז בעצם זה גרם להרבה עוקבים, נכון? זה הרבה עוקבים להיכנס לעמוד. הרבה צפיות, הרבה שיתופים. ואז היה לי מחשבה כזאתי, אמרתי, עם כל המאמרים שאנחנו עכשיו, כל העולם שונא אותנו, נכון? אוקיי, אני לא חזק. כאילו, לא משנה, יש מלא הפגנות, בלגן וזה, ואז אמרתי, אולי בזמן המלחמה אני אעשה כאילו הפגנות באיראן, שהם תומכים בישראל. אוקיי. סבבה? גדי. אני מכיר את הסרטון, אוקיי, סבבה. ואז סרטון שכאילו פרסמתי אותו, ואחרי פחות מ-24 שעות הוא הגיע ל500,000. שזה מטורף, לא? הוא עדיין עובד, כן. זה מטורף. סתם תבדוק רגע, מעניין אותי כמה עכשיו, יש סתם מתוך סקרנות מעניין. אני אגיד מה אני חושב בינתיים שאתה מחפש את זה, בסדר? אני חושב טוב, דיברנו על זה בפרקים הקודמים, שבכל דבר יש דברים טובים, דברים לא טובים. אני חושב שבדבר הזה אפשר להשתמש באמת לטובה, ולמנף הרבה מאוד דברים, אבל כמו כל דבר צריך באמת לדעת איפה לשים את הגבול, אבל אני חושב שאתה באמת, אני אגיד לך ברמה העקרונית שאתה מאוד מאוד כישרוני, וכל הכבוד לך באמת. אז בוא תגיד לנו כמה מספר הצפיות. כרגע זה עומד על 527,500. וואו! שזה בעצם... וזה עדיין מטפטף. זה הסרטון הכי מצליח בעמוד? לא, הכי מצליח זה עם התקשורת, שהוא כרגע תכף סוגר 700,000. מה זה תקשורת? שהיא נמצאת במקום שפגע בו טיל. מה שהסברתי עכשיו. הבנתי. ומה בעצם, איך אתה יוצר את זה? איך יוצרים את הדבר הזה? עזוב שמות של תוכנות ודברים כאלה, בעצם יש לך רעיון. יש לי רעיון בראש, פשוט אני כותב אותו. בצ'אט GPT? כן, מביים אותו, צריך לביים אותו, וכאילו גם במאי, גם תסריטאי, הכל אתה צריך להיות. מטורף. כן, זה רק להביא את הרעיון. לא תמיד יוצא פיקס, אבל אתה כל פעם צריך לעשות מההתחלה. כן, אני מכיר, גם בתלכו ואביה נראה לי שזה קצת זה, אבל זה חלק מהדחקה, כאילו אני חושב שזה יכול להיות, אבל זה מטורף, איך נהיה סרטון משום דבר פתאום שהוא מציאותי ומוחשי מדהים, אתה כותב גם שירים, אתה כותב באמצעות זה שירים, ומפיק ומלחין אותם, ומטורף. מצחיק שאתה אומר את זה. שמע, אני אגיד לך, מה? שאתה מפיק ומביים את זה. בסדר, בדיוק אתמול ישבנו יחד, ודיברנו על זה שיש להקה בעצם, אתה סיפרת לי שיש להקה, שאני מתעסק במוזיקה, וסיפרת לי שיש להקה הוציאה כבר 2 אלבומים. שהוציאה כבר 2 אלבומים כאילו מה-AI וזה. זה נשמע טוב? אתה מכיר את זה, שי? לא, האמת שלא. אוקיי. אז כאילו מדברים על זה הרבה, שזה כאילו להקה, שכאילו יש סולן, גיטריסט, ממש מראים אותם כאילו מוחשיים, אבל הם לא אמיתיים. כל הלהקה לא אמיתית. אין לי מושג איך הם עושים הופעות, אבל זה כאילו... מה זה הופעות? הופעות ב-AI. הם סוגרים קיסריית AI? מה? לא הבנתי. לא יודע איך עושים את זה. והם לא ישראלים, ישראלים? לא, לא ישראלים. מה הם? וואי, לא זוכר, היה לי בריטים. אוקיי. היית פעם בבריטניה? הייתי באנגליה. לא, בבריטניה לא הייתה? זה לא בבריטניה, לא. נו, בסדר. אתה יודע שבריטניה זה גם סקוטלנד? נראה לי, כן. באירלנד? לא יודע. אירלנד זה בבריטניה, שי? לא, מה פתאום? אירלנד זה בבריטניה? לא יודע, זה שאלה... סקוטלנד. שאלה ל-AI. סתם. אוקיי, אז אתה אומר שבעצם להקה בריטית, יש לה דרכון אירופאי, והיא שברה שיאים כאילו מבחינת צפיות, השמעות, זה מטורף. מה אתה אומר? רגע, יש לנו פה כלב, אתה שומע כלב? הובי די במבה. כלב. פבלו? אני קורא לו פבלו. טד. אני לא קולט שהכלב של שי קוראים טד, וכל הזמן אני קורא לו פבלו. זה מה זה? זה פקינז, לא? כן. רגע, אולי נכניס אותו לאולפן, לא? תכניס אותו, תגיד לו. פבלו! הרגת אותו. טכנולוגי. הנה הוא כלב! רף, רף! קלב לב, הובידי במבם. לב לב, הובידי במבם. אביתר, אתה איתי?
מה, איבדנו ריכוז, אה? לא, למה איבדנו ריכוז? אז בוא נחזור רגע ללהקה. איבדנו ריכוז, ידעתי. לא, אני חושב... בוא נעשה מדיטציה. יש לך. אביתר, מה? בוא נחזור לרכזת. אני מרוכז. בסדר, אני גם צריך, אני מדבר גם לעצמי. אני קורא לעצמי דרכך. ריכוז, פוקוס. משהו כזה. ראית פוקוס עם רפי גינת פעם? כן. איזה תוכנית ישנה? כן. יופי. ראית בשידור חוקר פעם? כן. רפי גינת. ובן מדובר. יש לנו גם את רפי גינת ב-AI, אוקיי, תן לנו חיקוי. היה זה ערב יום שני. משה יצא לטייל ברחוב שין א'. אתה יודע מה נעשה עכשיו? הוא יצא לחדרו בשירותים ומאז נעלמו עקבותיו. אתה יכול לעשות את בקסבה בחצי היום של רפי גינת? בקסבה בחצי היום. זה לא מפל לי עכשיו עם הזה. לאט לאט. מקסימום יש לנו צ'קי שיערום מה שצריך, אבל אני חושב שזה דווקא מצחיק לעשות את הדבר הזה. אז רגע. מה מילים? בקסבה בחצי היום? אני אגיד לך, בקסבה בחצי היום. בקסבה בחצי היום. אני לא מאמין. תקשיב שי, גילינו באג חדש. אתה משנה לאביתר את הזמר. זה אותו בן אדם, אביתר אותו אביתר. אתה משנה לו את הזמר, הוא לא זוכר את המילים. איזה היה בן אדם. אני בשוק. אביתר, מה אתה גם... רגע, אני חייב לראות שזה קורה בלייב התקלה הזאת. מוכן? בקסבה בחצי היום, אני לא ממשיך לגלות לך, בקסבה בחצי היום שאחת הייתי בא ואומר זה רפי גינת כולם אומרים טוב מאוד. אוקיי, זה אתה יודע, למי יש יותר כבוד, ובכן כל מי שיש לו כבוד מוזמן להתקשר לטלפון. חזק. פבלו. וואו, נראה לי שגמרנו אותו לפרק. וואי. תשמע, אני אגיד לך, בסדר, אנחנו על זה. אני אגיד לך מה, פבלו. פבלו! תד? תראה את הקשקוש. בוא אליי. בוא. בקיצור, הנה ביי. צ'צ'קוצ'י. נביא לו בונזו אחרי זה. אביתר? כן. קיצור, דיברנו מקודם על הלהקה הבריטית. מה הוא עושה? אל תפוס אותי במילה. הוא מתחכך בי. הלהקה, לא משנה, הלהקה של ה-AI, אנחנו אחרי זה נבדוק למען מאזיננו. הוא אוכל לי את הנעל. כן, אני לא יודע מה קורה פה, נראה לי שאנחנו לא יוצאים מפה היום. תד בו. פבלו. בקיצור, אביתר, אז דיברנו על הלהקה הלועזית כלשהי, ובעצם הם אשכרה מוציאים אלבומים או אלבום? הוציאו 2 אלבומים. מטורף, אתה יודע כמה שירים? זה אני לא יודע, לא נכנסתי לזה יותר מדי. איך המוזיקה, שמעת? זה נראה לי סגנון רוק כזה. להקת רוק. שמעת כאילו, ואהבת? נחמד. לא יודע, לא גרוע, אתה אומר, לא רע. כאילו, יש עתיד הדבר. כן, אבל בוא נגיד גם שלמערכת הרבה יותר קל לייצר שירים באנגלית מאשר בשפה אחרת. כן, זה יותר אוניברסלי. זה יותר קל למערכת לייצר את זה. למה? אבל בעצם בוא תסביר לנו למה זה קורה הדבר הזה. למה? כי יש יותר ביקוש לאנגלית, כי המערכת לדעתי, הבסיס שלה זה האנגלית. למה? AI זה לא עברית? א' י' לקח לו שנייה. איי. חתולים פה. שהכלב יראו אותו. נו, סליחה. רגע, באתי עיגול. כן, אנחנו בעייתיים. לאט לאט. מה דיברנו? כלב ובידי במבם. לא, אבל דיברנו על הלהקה ושיש להם 2 אלבומים ואתה חושב שזה נשמע לא רע. כן, ועל האנגלית, ולמה זה בעצם האנגלית? כי עברית יש לך יותר עברות, יש לך ניקוד, דברים כאלה. באנגלית, אתה יודע, אתה יכול לרשום מילה באנגלית, הוא יבין אותה ישר, אין לו כל מיני דיקציות ודברים שהוא צריך לעבוד עליהם. כן. אז הרבה יותר נוח לו. עברית, אתה יודע, יש מילים שהן משמעות, לא כמו שאתה רושם אותן. א' פועל, לא, א' פועל, ב' זה בית, ג' זה גמל גדול, בוא נגיד שלפעמים כשאתה רושם דברים בעברית, א' ב' ג' ד' ד' ג' א' ר'. כן. אז בשביל שהוא יבין אותם, לפעמים אתה צריך להוסיף לו ה' או א' או העברות, שהוא יבין את
כמו שהוא כתב תלכו. כן. כתב תלכו והוא אומר תלכו. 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 כאילו הוא מקשר את זה לתלכו בעצם. כן, בעיקרון כן. וגם לא בעיקרון. גם לא בעיקרון, זה כן. התשובה היא כן. כן. חד משמעי. לא. אוקיי. ובוא נגיד שיש עדיין נגיד אתרים או כלים שעדיין לא תומכים כל כך בעברית. נגיד גם אם המערכת יודעת לעשות את זה, היא מאוד מוגבלת. אבל אתה יודע, מה שאני אומר היום, עוד שבוע, שבועיים יכול להיות כבר בקצב מטורף, כאילו מתקדם. זה מתפתח בקצב הכי משוגע, שדברים שהייתי עושה לפני שנה, שהייתי מתלהב מהם. כמה זמן אתה באמת בסיפור הזה? לדעתי... מההתחלה. אני זוכר את זה, כן. בדיוק שנה. אני זוכר את זה משהו באזור. בדיוק שנה שגיליתי את הסונו, כן. שזה המערכת שאני עושה את המוזיקה, ואז נכנסתי לזה all in. וואלק. והאמת שזה כיף, כי אין לזה גבול, אין פה גבולות. תשמע, אני בפרק הראשון או השני כבר אמרתי לך מה אני חושב בעניין שלך. זה בכל הכנות, אני חושב שאתה טוב בזה, אני חושב שאתה אוהב את זה. כן, זה כיף. כל דבר בקצב שלו, ברור לי, אני אומר את זה רק מהלב, זה כמו המוזיקה אצלי, כאילו, אתה יודע, המוזיקה, דיברנו על זה, כבר אני אקשר גם את המוזיקה ל-A, כי זו שיחה שהיא דווקא חשובה, ולי חשובה בכל מקרה, להגיד מה אני חושב. אבל אני באמת חושב שאתה עושה את זה באהבה, ושם אתה פורח. והגרוש ללירה, מה שנקרא, אם אנחנו מדברים בשפה של פעם, זה באמת לדעת איך בעצם אפשר לקחת את הדבר הזה ולהפיק ממנו גם עניין עסקי וכלכלי, וזה בסדר, וכל דבר בעיתו, ואני חושב שזה... למרות שהתחלתי לעשות קצת. מצוין, וואלק, איזה יופי. יש עדיין באגים קטנים. אתה יודע שזה לא 100% ולפעמים זה יכול להיות קצת מתיש, אבל זה כיף. כאילו גם הבאגים, אתה נהנה מהם. השאלה, אתה יודע מה מעניין אותי, אם על ה-AI אתה יכול לעשות לו AI ובעצם ללמד אותו משהו שהוא ידע. זאת אומרת, אם עכשיו הוא אומר טלחו, אם פעם בא שאתה תלמד אותו עכשיו את הדבר הזה, אם הוא ידע להשליך את זה על הפעם הבא שזה טלקו ולא טלחו. פשוט ללמד אותו, הוא ידע לעשות את זה. בינה מלאכותית ממש כאילו. תלו, יש מערכות שכן, יש מערכות שזה כל פעם מאפס, ג'נרייט מאפס. בסדר, ג'נרייט, אבל בסופו של דבר יש את הפונקציה הזאת, זה השאלה, זה מה שמעניין אותי. כן, נגיד בשירים, אם אתה מתקן, אז נגמר הסיפור. הוא לומד את זה. הוא לומד את זה, ואז הוא באותו שיר, ואז אתה יכול לשחק עם השיר, ואז הוא למד. ובשיר אחרי הוא לא ידע, זה כאילו אפס. הוא לא ידע, כן. הוא כאילו, כל עוד אתה נשאר אותו באותו חלון, אין בעיה עם זה. אגב, יש לי להשמיע לכם השמעת בכורה. אם אנחנו מדברים כבר ב-AI, אוקיי. אני רוצה להשמיע לכם משהו. שלך? לא שלי. אוקיי. מכיר את השיר של אושר כהן, השם יברך אותך? נכון. אני לא בטוח. אני אשמיע לך, חכה, הנה, זה אושר כהן המקורי, סבבה? סבבה. זה, רגע, אני אריץ לך אותו. עובר לאט, איפה אני ואת, זה הכל ליד, הכל כמעט. שיר טוב של אושר כהן. אתה יודע שהופעתי עם אושר כהן? אתה יודע שהופעתי עם אושר כהן? אז איך אתה לא מכיר את השיר הזה? לא, אני לא מעריץ גדול, אני אבי, אתה מכיר את השיר הזה, לא? כן. יפה. מה תגידו? כן. אם עומר אדם מבצע את השיר הזה. הלבשת לנו את עומר אדם. אתה יודע שאם עומר אדם לא הופעתי? אז הנה, זה הזמן, אתה יכול לנגן לו עכשיו. רוצים לשמוע את עומר? כן! יאללה, קבלו, בלעדי לתוכנית שלכם. הנה הביצוע של עומר אדם, להשם יברך אותך. קבל. מוכן? כן. הנה זה בא. והזמן עובר לאט, איפה אני ואת, זה הכל ליד, הכל כמעט, וזה שולח אותי שוב, בלילות איתך, ושעטפתי אותך, אולי מתי שאוהב אותך, החלום חוזר לשם, את היית עולם, את היית בלב, היית בדם, וזה ייקח אותם שוב. הורדת אותו ממש בטונים נמוך. בול. קבל אותו בעלייה. הופה. אז שהשם יברך אותך, זה חזק. את כל מי שאיתך, עולם שלם נשמע כאילו ממש הוא ביצע את זה, מגניב. כן, יפה, זה השיר. מי שרוצה, אתה מוציא את זה גם בזה? אתה מוציא את זה בדף שלך? עוד לא, יכול להיות. מה אתה אומר? תוציא. אולי תוציא את זה בדף שלך עם הדמות של עומר? גם אופציה. יאללה. שטאפ. אין על שטאפים. האמת שכן.
אני רוצה להגיד את דעתי על מה שקורה עם המוזיקה וה-AI. קראת המוזיקה, הכלים עצמם? לא, המוזיקה, איך היא מתחברת עם ה-AI ומה דעתי על כך. ה-AI, כמו שאמרתי מקודם, כמו בכל דבר יש דברים טובים, דברים לא טובים. לי קצת קשה העניין הזה של היצירה ב-AI של המוזיקה, אני אוהב הרבה מאוד שירים שאתה עושה ומצחיק ואתה יודע, מרגל, לא משנה, אבל לי קשה כאמן, לא שאני מתעסק בזה כל יום באומנות, אבל לי קשה הדבר הזה, לא כי אכפת לי שאנשים אחרים יצליחו או משהו כזה, באמת, כאילו, כי חסר איזה תבלין, שיכול להיות שהוא יהיה בעתיד, אני לא יודע, גם יכול להיות שהוא קיים היום, כי בסופו של דבר גם אמרת שיש להקה שמתעסקת בדבר הזה, אבל קשה לי כאילו, אני נגיד, גם לפני ה-AI, כאילו בתוכנה נגיד, אני הלכתי ללמוד, כאילו לא התחלתי, אבל הלכתי ללמוד בבית ספר כלשהו בישראל, מוזיקה, זה תוכנת מוזיקה, ולי מאוד קשה, בלי קשר ל-AI, העניין הזה של המחשב ומוזיקה, לא שאפשר להפיק בלי מחשב, כן, אני לא חי בסרט, אבל אני אישית, אני מאוד אוהב כלים חיים, כאילו, אני אוהב לא להתעסק במחשב ודברים כאלה. אני גם קשה לי, יותר מזה, אני אגיד לך, קשה לי שמכניסים אותי לאולפן ואומרים לי, תנגן. כאילו, אני אוהב את הפרי סטייל ואת ה... עכשיו, אני יודע גם שאפשר למצוא את זה ב-AI, פבלו פה לידינו. אני יודע שאפשר למצוא את זה גם ב-AI, ופשוט אני עדיין לא מצאתי את המקום שלי. אני חושב שזה כלי מדהים, אבל כמו כל דבר, צריך לדעת לעשות את זה במינון נכון, כי מאוד קל ליפול למקום במרכאות, שזה ייקח אותנו כאילו, בתיאוריה שלי, כאנושות, למקום שהוא נורא תלוי בדבר הזה, וזה כאילו להיות תלוי בטכנולוגיה ברמה הזאת, זה משהו שלי קצת קשה להשלים איתו. אבל אני שוב אומר שאני ככלי, אני מאוד בעדו, באמת, כאילו בסופו של דבר אני מאוד בעדו. כן, אבל אני חושב שהרבה אומנים היום לא יודעו בזה, אבל הם משתמשים במערכות האלה. אין לי ספק. אין ספק, כי אתה גם שומע, יש כלים שרק ה-AI מייצר אותם. סאונדים שה-AI מייצר אותם בעצמו. אתה כבר יודע לזהות את זה. כן, שלא היו לפני, ואתה רואה נגיד כל מיני ראפרים וזמרים שמוציאים שירים, ופתאום אתה שומע, אתה מחייך, כי אתה יודע שהם עשו את זה עם מערכת AI. אתה מבין? כן, כן, כן. אבל יש פה, מה שאתה צריך לקחת את היתרון פה, זה שה-AI גורם לך להביא לחנים, לדעתי, שלא היו מייצרים אותם גם עוד 20-30 שנה. אני בטוח. כי הוא מביא לך שילובים מטורפים. אתה יכול להכניס ראפ, רוק, פתאום, והוא ייתן לך דברים שאתה לא תחשוב עליהם בחיים, כאילו. כן. הוא מיצירתי, תשמע, בסוף אין לו תחתית, כאילו, זה לא תלוי, זה אלפי או מיליוני מוחות ביחד. בדיוק. אז אני, לגמרי, אני ממש בעד הדבר הזה, במינון. אני אישית לא רואה את עצמי מתעסק בזה, כן? אבל אם אתה, לצורך העניין, תשמיע לי שיר, אני כן אדע ליהנות ממנו, וכן אדע אם לקחת את זה, לאן לקחת את זה, כאילו אצלי, ואני אוכל להיעזר בזה, אבל אני מאוד אוהב, אני אישית מאוד אוהב את הדבר הזה, שהוא מחובר עם כבל אנלוגי, כמו פעם. אני גם אוהב שאתה מנגן. שייקי, אתה רוצה שנגן, אבא? יאללה, אני תמיד... מה, יש לנו רעיון לשיר? בוא נעשה חלק מהזמן. לא חלק מהזמן, מה חלק מהזמן? אנחנו אף פעם לא עושים את זה. לא עשינו את זה? אף פעם לא עשינו את זה. בוא נעשה לסולם כיף, מוכן? יש! וחלק מהזמן היו לי החלטות ברורות. אתה מניאק, דילגת לי על הבית. למה? היי עבדי בידי בידי בידי. אתה רוצה את זה מההתחלה? כן. יאללה. חלק. חלק. יאללה, ותרי. חלק היו לי חשש. על מה? יא בדי בידי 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 בוי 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 עוד פעם. חלק ולפעמים זה גם קורה לי בלילות לחשוב על כל מה שרציתי להיות, ולפעמים זה חיוך כזה מוכר, יא בדי בידי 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 בוי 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 בוי. יופי! יש, הוא קיצר, ייי! אתה רוצה עוד לגמור אותם? לא, אנחנו נהרוג אותם, זהו, מספיק. מכיר את זה? מכיר?
והיא התחתנה, והיא מאושרת. למה? שזה שתהיה מאושרת לפני שהתחתנה? אני לא מתחיל את השיר בי מאושרת. היא זמן מצוברח קבוע, והוא אפילו לא אומר מדוע. 3 שנים שהיא מקבלת בגבר זר מתחת דלת מכתבי שירה אליה, הם מאירים את הלומיה. מי זה כותב לך ילדונת? ואני מי קורא לה? שולח. זה פרחים סגול של אביב פורח, היא בת 9 בנובמבר, בלי ברכה בלי שם או רמז, שולח לך סיגליות וזה קשור בסרט. צ'אלה, כולם מחכים תמיד לצ'ליילי, כאילו עכשיו הצ'ליילי זה כמו לדי, צ'ליילי, כאילו כולם מחכים לצ'ליילי. אביה, באוזן זה פוגע, גאון אתה שם. איזה גאון. רדי, יכול גם רדי, אולי זה שיר על דירה. מהמם, איזה שיר, זה שיר גאוני. אתה נהנה. אתה נהנה? אני נהנה. אני גם נהנה. אז תהיה נהנה. וואי, אתה יודע אני מוריד אותם. אתה יודע כמה אנשים אמרו לי שזה? חכה רגע. שמפריע להם בפריע. כן, הם רוצים תביא ריקוס. בוא, פבלו, תפוס אותו. תקשיב, עשית טעות שהכנסת אותו, זה יגמור אותנו, למה אני הולך עכשיו ליפול עליו שעה. אביה, רגע. תלכו ואביה, מה שרציתי לאמור. טלקו, אם אני עכשיו, סתם, אני חייב להפריע לו עם ה... יש לו חוט מחשבה מאוד מאוד דק. אבל תראה, אני שומר על זה הסנטר. שומר על הסנטר. אני מסתכל על פבלו, זה מחזיר אותי לסנטר. לא, אבל רציתי לשאול אותך משהו, בסדר. איזה כיף זה מוזיקה? מה רציתי לשאול? אז הנה, איזה כיף זה מוזיקה. אם עכשיו אני שם לך סתם איזה שיר משהו באקראי, שעולה לי משהו כאילו זה, שם לך עכשיו משהו, אם אתה יכול לנגן אותו, אני לא יודע, אני רוצה לדעת. אתה יכול לנגן כל דבר? בוא ננסה. בהגדרה שלי, אני יודע לנגן, יש לי שמיעה, נולדתי עם שמיעה אבסולוטית, תודה לאל. מתנה הכי גדולה שלדעתי בן אדם יכול לקבל. אתם לא מוכנים לזה אבל עכשיו, למה שאני הולך לנגן. נשבע שלו. לא, נכון? נשבע. זה כאילו משהו אני מחוץ לקופסה, מחוץ... אני אומר בוא ננסה, מקסימום יש לנו פה טכנולוגיה, בעריכה זה הלך. יאללה, אתה רוצה לזהות, לנחש משהו? מה, לנחש מה? איזה שיר? כן. מאיפה אני אנחש איזה שיר? בדנסווי זה. מתחיל, רק את הנגיעה של ההתחלה? אתה עושה את זה? אתה רוצה שאני נגן את זה או שאתה רוצה לנחש? לא, אני רוצה עכשיו לשים לך אותו ושתנגן אותו. סבבה. אבל אביתר, אתה רוצה לנחש מי? מה? מו? אני רוצה שתתן לי את הנגיעה של ההתחלה. את הנגיעה? יש לך כבר בראש משהו? כן. אוקיי. אני אתן לכם את הנגיעה. כולנו מכירים. גדלנו על זה אני חושב. יאללה, מצוין, זה טוב לי. מוכן? נגן. מה? תתן לכם שנייה. זה הרגש. מה זה? רגע. וואי, מה זה? עוד פעם? כן. מה זה? קצר מדי. זה קשה. יאללה, אני אתן לכם עוד פעם. אני אתן לכם קצת יותר ארוך. מה זה? מה זה? נו? סופר מריו. מה זה הדבר הזה? עוד פעם. אין לי מושג. קצת יותר. זה באנגלית? כן. חשבתי גדלנו על זה באנגלית? גדלנו. אוקיי. אז עוד פעם, אז רגע, תן לי עוד פעם. אנשים תוקעים את הראש בקיר בבית. הנה. רגע. It's Mambo number 5. זה לא זה. טוב, יאללה, אתה מוכן? מוכן? כן. יאללה. Ladies and gentlemen, it's the Muppet Show! מה זה הדבר הזה? שייקה, אני לא גדלתי על זה, נשמה, אני לא זוכר. אני 90s. לבקר, אבל לא הייתי חושב על זה בחיים. מה זה? זה החבובות, מה יש לך?
שייקה, תן לי איזה שיר בחייאת שגדלתי עליו, מה החבובות? שגדלת? מה החבובות, אחי? סבבה, אתה יודע מה? מה החבובות? אתה יודע מה? רגע. סבבה? יפה. אז יופי, אז תן לי אבל שיר שבאמת גדלתי עליו. משהו שבאמת גדלת עליו? מה הקשר החבובות, אחי? יש לי פרצוף של חבובות? רגע, משהו שבאמת גדלת עליו? כן. יאללה, קבל. יאללה. רגע. זה חיוך. הנה זה. סום סום. אבל... תן לי את זה, אל השמש אין לי מושג, שייקה בוא נעשה רגע דיוקים. טוב. לא גדלתי גם על זה, תן לי שיר. אתה מתכחש. אתה יודע מה? אני אתן לך עוד אחד. אני כישלון. אני אתן לך עוד אחד. הוא יותר מוכר, יהיה לך גם יותר קל. יש משהו שהוא לא תוכנית טלוויזיה שאולי לא ראיתי? לא, אני אתן לך תוכנית טלוויזיה. רגע, רמז. הטלנובלה הראשונה. רמת אביב ג'? לא, לפני רמת אביב ג'. לפני, מה היה? אני אומר ערוץ 11. גם? נו. ערוץ 1. לפני ערוץ 1. חינוכית, לא? נו. חינוכית אבל זה של זה. חינוכית 23. קבל! איזה שיר. יש לו זמן, גידיגו. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ. קח עוד שאיפה מהזמן, 2 דקות לפני ההתפתחות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. איזה שיר! אם האהבה כאבה לך אתמול, אולי מחר היא לא תדע, כל הדמעות זולגות בלי סוף. אני יכול לקחת את זה אבל לסולם שלי? כן? כן? קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בשחוץ. קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות. להתמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, ולאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה לקצה. שלמה, מוכן? אם האהבה כאבה לך, מוכן? תן לנו. אם האהבה היא כאבה לך, זה לא יושב לי טוב על השיר הזה. עשית מילים, דווקא בא לי לשמוע את זה בשלמה. איך כל אחד מאתגר את השני פה. אבל למה שמת לי החבובות? התמכר ללב המתפרע, לדמיון המתפקע, ולאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה. תן לי שלמה, אז מוכן? בית של שלמה, קבלו את שש בית. רגע. בית של שלמה. רגע. תבחר בית שאתה רוצה, אבל טוב? של שלמה. נשמע כמו הדרן. אמא, אז תאבטק בניה לי. מה קרה לך? מה זה היה? השתלטו על אביתר היה. אביתר, שלמה ארצי, ספר לי את זה. ככה, שיחה את זה שלמה ארצי, סבבה? כן, הנה. קח אותו לאט את הזמן, העולם עוד יחכה בחוץ.
קח עוד שאיפה מן הזמן, 2 דקות לפני ההתפכחות, להתמקל ללב איזה יופי. המתפרע, לדמיון המתפקע, לאושר הנוגע בעומק הכאב. אתה עוד תגלה את העולם, אם תרצה או לא תרצה, יש עוד זמן להשתנות, מן הקצה אל הקצה. לילה טוב. יפה, יפה. כבוד, כבוד. אביתרי עמד יפה באתגר להבדיל ממני עם החבובות ברחוב סומסום. רגע, כל הכבוד אביתרי, יפה מאוד. אבל רגע, מה זה עניין של זמן, לא? כן, עניין של זמן. זה הטלנובלה הראשונה. זה טלנובלה? כן, סוג של. מה סוג של? סוג של טלנובלה. מה ההגדרה של טלנובלה? זה תוכנית התבגרות כזאת, לא? אופרת סבון. לא, באמת, מה זה אופרת סבון? משהו כזה, כן. ואז התחיל כל רמת אביב ג' לגעת באושר. רגע, אביב... זה לגעת באושר, מה שעשית עכשיו. רגע, מה זה רמת אביב ג'? לגעת במשה. איך קוראים? לגעת במשה. רגע, רמת אביב ג' זה היה... טה-נה-נה-נה. אוקיי. תרצה ידה במקום אישה. שים את המילים. גלובה וחלשה. וכשעץ תבלוט בך. וואי, זה גבוה רצח. בוא נעשה לך את זה. תרצה ילדה במקום אישה. כנועה וחלשה. איפה הם עבדו? בחברת אופל. אופל? אופל. אופל? אופל. איתך גברת לינוביץ'. גברת לינוביץ'. או, מייק. אוקיי. אתה רוצה פזמון? כן, בקיליאטרה. כי בשבילך בלי כל בושה אוכל להיות גם נחמדה וגם קשה, כי לידך בלי בושה אני בורחת בשמחה איתך תרצה ילדה. זה לא, זה בית. תרצה ילדה. טוב. ניסיון לא רע וגם לא טוב. בוא נגדיר את זה כממוצע מינוס. אני אהבתי זה אבל. כן, אתה רוצה עוד כזה? כן, יש לי רגעת באושר. האביב המעורר והסתיו המלוח בחושך זוהר או בקיץ בוער בכל מקום שבו אני רוצה לגעת שוב במשה. אני זוכר הרגשה רחוקה וטובה, אבל אהבה הורגת אושר, ואושר הורג אהבה. לגעת באושר, אני רוצה להיות בחלון הגדול, לגעת באושר. אני רוצה, אך אני לא יכול. את זה אתם זוכרים? בטח. וואי, רגע. וואי, איזה שיר. רגע. שהוא תמיד דוחף אותה כזה. איזה שיר. שהוא דוחף אותה ועולה. והכוס יין ככה ברקע. וואי, רגע. דורון וסמדר. אוקיי. סיכוי של 1 למיליון. איך זה? מעולמות אני הפוכים מנוגדים. הוא זוכר את המילים.
ילדות קשה, אל תשאל. אז מה זה בואי? זה בואי לחיי אהבה לא. אתה מעליי, מתחתיי. מצטעי! הוא אומר. בתוכי. איך הפודקאסט נהיה לנו? מעליה, מתחתיה ובתוכה גם. אתה מבין? אז בואי ונשתה לחיי אהבה. וגם הבלתי אפשרית. לא? בואי נעשה לנו הנה, אלופה. בואי לך. אני להגיד שולח לצליל מכוון. איזה שבירה. אחרי שאני, כן, הייתי חייב. של חוסר ודאות. בואי הנה אל המילים, אל הקצב, אל הצילי. מספיק חלום, הפכי למציאות. כשאצבע גן מלבלב, זה לא כואב להתאהב לכם. עומד ומנגן. בואי הנה, בואי איתי, כל כך פשוט להיות מעשי. נשב ביחד, בטח נהנה. שוברת לבבות קטנה, אני שבור ללא תקנה, וזו סיבה מספיק טובה, אז בואי כן יצחק קלפטר. לה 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 לה. איזה מוזיקה? תגידו, את זה אתם זוכרים? וואו, מה זה? כן, בטח, אלופה. לא, לא. אז השנייה, נו, המתחזה הזאת, זאת עם המתחזה, מיכאלה. לא. שכחתי איך זה נקרא. מיכאל, לא, עם זה, איך קוראים לו? הנרי זה עשה את זה. נכון. גל ברזוהר. אז בואו לראות אותי שם. טלנובלה הבאה! כן. ולא יקרה לי כלום. מי שר את זה? הנרי וניקה. ניקה. איזה ישן זה. ניקה צ'ו. אבל לא יודע, השיר הזה תמיד בא בטוב כזה, לא יודע למה. שים. הוא עושה כזה צמרמורת של פעם כזה. אני אוהב את המוזיקה של פעם מאוד. איך אתה עם המוזיקה של פעם? אני הכי אוהב מוזיקה של פעם. אתה נהנה ממנה? אין כמו מוזיקה של פעם. תן לנו קצב, מוכן? שוכחת את השורות שלה. לא, לפני השומע. וואו, איזה כיף היה. הפזמון הכי כיפי אבל. כן, אבל אני רק משתף שהיה כיף, ממש כיף, נהניתי. בואו לראות אותה. אין, אני אומר לך, היום אני בהתקף נוסטלגיה. אין לי בעיה, אני אוהב את זה. תן לי עוד. מה זה, רגע? הופה! בוא נעוף עד סוף הדרך, בוא ונעוף אל מעל הכפר, מעבר ללחם, מעבר לדרך, עם האבזים לרחק, בוא נעוף. יאללה! איפה זה? זה כמו בואו נתחיל. נכון. את זה אתם מכירים? מה זה עבר? בטח! פלפלת! לא. מה? בובי פונפון יוצאים למסעות. מה קורה להם בדרך? אלו הפתעות. השלושה תמיד לכולם עוזרים ועושים את החיים הרבה יותר קלים. בובי בימבה בימבה, בובי בימבה ופון פון, בובי בימבה בימבה, בובי בימבה ופון פון.
זעם הרשע מנסה לגנוב את בימבה הקטנה, אבל הוא אך לעולם הוא לא יצליח כי בימבה חכמה, מה היא? כי בימבה חכמה. הכי טוב, זה הכי טוב, זה גם זה סטייל. הכי טוב, אני מניח את הגיטרה, לא יכול להשתגע. תראו, גביתי נגמרה הבטריה. שייקה, תודה אחי, תודה. אביתרי, איך היה? תודה רבה לך. איך היה? אני נהניתי. שי, איך היה לך? מעולה, אוהב אתכם. נגיד פעם אחרונה שיחזרו החטופים, אמן, במהרה בימינו, שיגמרו כל המלחמות ונאהב כולם אחד את השני. תודה רבה, היה לי כיף ממש, באמת, היה שמח, ברוך השם. בואו נתחיל. בואו נסיים, לא? כן, אבל בואו נתחיל את השיר. יאללה, בואו נתחיל. יאללה, בואו נתחיל. יאללה, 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 בואו נתחיל. טיקה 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 טיקה. זה דואט שעשיתי את זה עם חצוצרות. כן, עם גיטרה, תלכו ואביה, באוזן זה פוגע, צחוקים שירים זה קורה בכל שבוע, תהיו באוזניים, תמיד באווירה, זה הזמן לפתוח את הלב ואת הנשמה. אביתר, אתה נהנה? היה נהנה היום, נכון? בוודאי. שי, איך היה? נהנה? היה מעולה. אבולוציה. טכנולוגיה. תתארי. תודה לצופים, למאזינים, לצופות, למאזינות. לצופים ולצופות, לשומעים ולשומעות, לרואים ולרואות, לדודים ולדודות. אמן.